חברים, התכנסנו כאן לציון יום הנגב. אנו רתומים היום למען השמעת קולו של המיעוט הערבי המוחלש ביותר בישראל. אז האם מקבלי החלטות זקוקים לרענון לגבי מצבם של הבדואים? האם זה מה שישנה את המדיניות? יזמתי את יום הנגב כדי שנשמיע, שישמיעו את תושבי הנגב, גם יהודים, גם בדואים, את זעקתם בפני שומרי הסף, בפני מקבלי החלטות, בפני קברניטי המדינה, בוועדות, במליאה, בכל מקום, כדי אולי תהיה אוזן קשבת לחלק מהדברים, אם לא, אם לא כל הדברים. הוועדה לקידום מעמד האישה התמקדה בדיוניה בתעסוקת הנשים הבדואיות. אי אפשר לדבר על תעסוקת נשים ערביות בדואיות בלי לדבר על חוסר הביטחון הקיומי שנמצא, על זה שהם חיים בכפרים בלתי מוכרים, מנועים מלקבל אפילו את הזכויות הבסיסיות של מים, חשמל ותחבורה ציבורית, ובכל זאת להגיד הן לא יוצאות לעבוד. אז מי למעשה נכח ביום המיוחד? רוב המשתתפים היו תושבים בדואים, חברי כנסת שתומכים בהם, ועמותות שמתעסקות בנושאים הללו. למעשה, בכנס הסיכום לא נכחו כמעט כלל שרי ממשלה, נציגי משרדים או אפילו חברי כנסת מהמפלגות הגדולות. מי שכן נכח היה שר הבריאות יעקב ליצמן, שהמשיך להבטיח הבטחות מטעם הממשלה. דברים, אנחנו נעשה את כל מה שביכולתנו לשדרג את הנגב, לעזור לנגב והכל. אנחנו לא בטוחים שהממשלה הזו תיתן את הפתרונות, אבל הלחץ יכול להניב ולא פתרונות חלקיים. אם אני הייתי מפעילה תוכנית 4 שנים, משקיעה בה מיליונים ומזיזה 1%, לא הייתי קובעת לעצמי ל5 השנים הבאות משהו כמו קפיצה של 25%. האוצר לא מקצה למשרדי הממשלה השותפים למעלה מ-3.1 מיליארד שקל ל5 שנים. הוא לא היה מקצה אם התוכנית הקודמת, הוא לא היה מאמין במשרדי הממשלה. האם התעסוקה, יש מהפכה בתעסוקה? לגמרי לא. נדמה כי מיום הנגב בכנסת לא עלו פתרונות ממשיים והייתה התעכבות על תיאור הבעיות המוכרות. אז מהן ההצעות שעל הפרק והאם יש באמת תקווה ליישומן בשטח? אישה לא יכולה לצאת לעבוד בלי מעונות יום. מדברים על 20 עוד מעונות יום שבדרכם להיבנות. אנחנו מדברים על תחבורה ציבורית, שמשרד הכלכלה ומשרד העבודה יוציא תחבורה לנשים שנמצאות בכפרים מסודרת כדי לשלב אותם בעבודה. ועוד ועוד ועוד. אי אפשר שהמדינה מצד אחד, שהממשלה יוצרת אנטיגוניזם, הורסת בתים, שוללת מאנשים את האזרחות שלהם, ובכל זאת אומרת אני וואלה רוצה להעסיק את הנשים. צריך שתהיה גישה חיובית, מכבדת ומתייחסת לערבים הבדואים בנגב באופן כללי כאזרחים שווים, ומשם להמשיך.